עדיין אביעד בורלה, עכשיו בלה, ובלה משתחרר, בלה בועט, איזה שור גדול! אליקו בלה, בישול אחד, עכשיו גם יש לו גול אחד, הפועל מרמורק 2, הפועל קטמון 0, זאת הוצאה פשוט מדהימה, איזה שער! שער מדהים של כדורגל יפה, אבל בוא ניתן גם את הקרדיט לבולה, בולה קיבל את הכדור במרכז המקרא, שלח עם עוצמה, נכנס פנימה.